חברים! טוב, אז מה שאנחנו בעצם עושות היום זה אתגר הקצפת. אתגר הקצפת זה בעצם, אני שואלת את עצמי שאלה למשל, ואם טעיתי אז אני לוקחת קצפת לפנים, ואם צדקתי אז שוקולד או משהו טעים. שטעיתי, יאללה בוא נתחיל. טוב, אז אלה המצרכים שלנו בעצם. שמנת להקצפה וסוכר. 2 כפות סוכר. 2 כפות סוכר. תלוי, אבל אם זה שמנת להקצפה. נקציף ונחזור לכם. טוב, אז עכשיו אנחנו שופכות את השמנת. או קצת מזל. כבר שמנו את זה שמערבל, ונחזור לכם. ביי. הנה שפכנו הכל. עכשיו אנחנו מתחילות לערבב. ביי. טוב, כבר נפלנו את זה, ועכשיו נשים את הסוכר. טוב, אז עכשיו אנחנו שמות. הנה, ניקה שמה כף אחת, וכף שנייה. זהו, ביי. בואו לחלק 2.